נמצאת איתנו באולפן גלי כהן, שלום. אהלן. חשפנית מזה 4 שנים, ואת בעצם אחת היוזמות של האירוע הזה. כן. אני רק אגיד שהמדינה היא לא מצמצמת, היא קובעת חוקים שמנסים לצמצם, אבל בפועל הם לא באמת מצמצמים, פשוט דוחקים את התחום לשוליים, ומגדילים את הבעיות בתחום. את אומרת, מגדילים את הבעיות בתחום. המדינה טוענת, אנחנו בעצם רוצים להגן, גם שרת המשפטים לקחה את זה ממש תחת ידיה, אנחנו רוצים להגן עליכן, על אנשים, אנחנו יודעים שלפי מחקרים סוציולוגיים, 90% בערך עברו התעללות. אני לא מסכימה עם הנתונים האלה, ויש גם סקר של משרד הרווחה שאת מוזמנת לקרוא, ששם נתונים לגמרי אחרים ואיכשהו מתעלמים מהם. אני כן אגיד, שנייה, תגידי שוב את השאלה, אני כולי בלחת. אני אומרת שאת בעצם אומרת שהמדינה דוחקת לשוליים, ואני אומרת שהמדינה רוצה בעצם להגן על אנשים. כן, היא רוצה להגן, אבל בפועל כמעט ואין דיבור עם העובדות מי שעובדת היום בשטח. ולכן החוקים האלה הם אולי יפים אידיאולוגית, אבל הם מאוד מנותקים פרקטית מאיך הם ישפיעו בשטח על העובדות. ואם רוצים לחוקק חוק לטובת העובדות, בואו תדברו איתנו. יש לי כל כך הרבה חברים בתחום שגם מפחדים לדבר, כי יש סטיגמה כל כך נוראית. אז אל תחוקקו חוקים על... אנחנו רואים כל הזמן גם תמונות שלך. את אומרת, התחום הזה הוא לא מה שאתם מדברים עליו בתקשורת, ולא מה שאתם חושבים, אני למשל, הוא לא תחום נצלני? אני לא באה אפילו להגיד אם אני נהנית, לא נהנית וכו'. אני באה להגיד אם החוקים האלה יהיו לטובתנו או לא. ובפועל החוקים האלה הם לא לטובתנו. יש גם ארגון אמנסטי וארגון האום. הם מתנגדים לחוק ההפללה, בגלל שיש נתונים בשטח לכמה החוק הזה הוא חוק שפוגע בעובדות ורק דוחק את התחום לשוליים ומגדיל מחלות. השאלה היא כזו, האם מדינה צריכה בכלל להתערב לדעתך, או שהיא לא צריכה להתערב? זהו, אני רוצה אי הפללה. חוסר התערבות, כן, עזרה למי שרוצה וצריכה. אז זהו, זאת השאלה, כי הרי תמיד יש את הגבולות האלה. שמדינה אומרת, אני לא רוצה להיות במקום שאני מעודד את תעשיות מסוימות, בטח לא ניצול נשים ולא פגיעה בנשים וכדומה. ואז יש מצבים שבהם אומרים אנשים, אל תתערבי לנו בכלל. אנחנו כבר יודעות מה אנחנו מספיק בוגרות כדי להחליט על החיים של עצמנו. לחלוטין, אני כן חושבת שמי שצריכה עזרה, שיהיה לה את העזרה ושיגדילו אופציות, אבל לקחת אופציות... אבל אז מה קורה? אז התעשייה גדלה בעצם. זה לא, אין ממצאים, בשוודיה נגיד יש את חוק ההפללה, ושם אין ממצאים על זה שהזנות ירדה, הזנות רחוב ירדה, אבל באינטרנט זה גדל באיזה המון אחוזים. טוב, מצטרפת אלינו עכשיו מישהי שאת מכירה היטב, וגם היא תשתתף באירוע, רומי. שלום רומי. אהלן. את עוסקת בזנות כבר 17 שנה. נכון. וטוב, את יודעת, קצת קשה לשאול שאלות כמראיין, אתה שואל שאלות אפילו מתוך סקרנות. למה בעצם? למה? אני נכנסתי מתוך סקרנות. האמת שהגעתי ממשפחה מדהימה, מבית מדהים. אני הייתי ילדה זמרת. ולא רציתי את הדבר מההורים בשום דבר. רציתי פשוט לעשות מה שהחיתי עם לאופי שלי. עברתי במשפחות, שנתיים, עברתי במזכירות, סיימתי גם מגמת מזכירות, הייתי בביטוחים, כאילו, הייתי ממש טובה במה שהספחתי, אבל לא קיבלתי מזה שום סיפור, בשום אופן. ומתכונתי, זה לא חסם לי כלכלית, רציתי יותר. ואז פשוט מי שהציע לי משהו, אני לא יכולה אפילו להגיד מי היא, עבדתי היום טלביס. אז אנחנו היינו באיזשהו, עברנו איזושהי חוויה משותפת, ואני אהבתי את מה שהיא עשתה, ולמרתי, אני רוצה גם, אבל לעשות את זה אחרת. זה מה שאלה לי בראש. ועשיתי את זה. אז התחלתי, ופשוט לפי התנאים שלי, לפי הגבולות שלי, אני קבעתי הכל. את יודעת, אבל אנחנו שומעים דברים נוראים על תעשיית הזנות. החל מסחר בנשים, ניצול, אנחנו שומעים על תעשייה שקולט נשים. ב-2006, הסחר בישראל מוגר. מוגר. כל הפיירוטיק וכל מגיעות לפה, אני דיברתי עם חלק. הן מתחננות לבוא לפה. הן קונות את הכרטיסים. מתחננות לבוא לפה. הן באות בעצמן, הן רק מחפשות מאיפה אפשר לעבוד כמו שצריך, כי בערך שלהן,
הם לא מרוויחות מספיק כסף. מדובר ברוסיה, מדובר באוקראינה. תשמעי, את מתארת פה מצב כמעט אוטופי. אוקיי. זה מקצוע כמו להיות עורך הדין, כמו לעבוד בבנק? אני לא רואה את זה ככה. אני לא רואה את זה ככה. אני אגיד לך, יש אופי מסוים, זה עבודה בפירוש לא מתאימה לכל אחת. יש את אלה שנשארות, כי שם הם גם מצאו את עצמן. הגיעו מכל מיני מקומות אחרים, פעמים, נקלעו לכל מיני סיטואציות בחיים שלהם. אבל היום, כנסי לדירה, לא יודעת, תדברי עם בחורה שעובדת, לא ברחוב. אין לי קשר כל כך למסקת שמות רחוב, אבל היום מי שנכנס באמת לדירה, עוד כל אלה שסגרו, יש לי רשימה שסגרו 36 דירות ונסגרו יותר, על מה ולמה? לקחו קורת גג לבנות. אוקיי, רומי, תודה רבה שדיברת איתנו והצגת זווית שהיא מאוד זרה לנו, אבל היא קיימת, ורצינו לתת לה במה, תודה רבה. אתם תגיעו לדירה היום, והבנות יגידו, אם בולדוזר אתם לא תזיזו אותנו מפה, זאת הבחירה שלנו. אוקיי, תודה רבה לך. ואנחנו חוזרים אלייך, גל, אני רואה אותך פה מהנהנת. קודם כל, מתי האירוע? כי אני מניחה שזה יסקרן הרבה אנשים שרוצים לשמוע גם את הסיפור הזה ברחבה, גם את הסיפור שלך, צריך להגיד, היית חרדית. כן. שזה שינוי די מטורף, מתי? חרדית הייתי עד גיל, לא יודעת, 12, אבל זה תהליך ארוך של... התכוונתי מתי האירוע, אני משאיר משהו גם לאירוע. האירוע ביום רביעי, בתל אביב, יש איבנט בפייסבוק של When She Works Live. לגבי סחר בנשים, אני רק אגיד שיש מלא דברים שהם לא חוקיים, אונס, אלימות, כל הדברים האלה הם כבר מחוץ לחוק, לא צריך להוסיף עוד חוקים שרק... כן, אבל את יודעת מה שמחוץ לחוק לאו דווקא באמת ניחד, אבל כן, עטילה. רציתי לשאול שאלה, שתי שאלות בעצם שמשתלבות. האחת, בתוך העבודה, במסגרת העבודה שלך, האם לא נתקלת אף פעם באירועים קשים, מחרידים כאלה? ושתיים, האם את רואה בריקודים, בחשפנות, מקצוע לטווח ארוך? או שזה משהו שהוא ביניים, מפרנס אותך יפה בגיל מסוים, ואת אומרת, אוקיי, אני אמשיך הלאה משם. כן, אז לגבי מקרים קשים, אני נתקלתי, לא הרבה נתקלתי, אבל, וגם אתה יכול לדבר על זה עם רומי, אני חושבת שככל שדוחקים את התחום יותר לשוליים, פחות יש סיכוי שהבנות יפנו לעזרה, ושהם בכלל יוכלו לדבר על זה. מחשכים הופכים את זה ליותר מסוכן. כן, והקושי הזה שאתה לא יכול לדבר על חוויה רעה, מחמיר את זה פי כמה. לגבי, מה הייתה השאלה שלהם? העתיד. האם את מתכוונת לעסוק בזה לתקופה, או לזמן ארוך, או איך את רואה את עצמך? מאוד אינדיבידואלי. מאוד אינדיבידואלי. יש בנות שהן עוסקות בזה שנים. אני 4 שנים בתחום, אני היום גם עוסקת בטנטרה, מלכת טנטרה. כרגע מאוד מרגיע אותי שיש לי את העבודה הזאת, נותן לי המון ביטחון, וזה מאפשר לי גם להתעסק ולהתפתח בתחומים אחרים. פרנסה גם, כלומר, אני לא יודע מי שאנשים יודעים את זה, אבל בנות, נשים שעוסקות בזה, חלקן מתפרנסות יפה. זאת אומרת, חיות מזה בסדר. זה פרנסה טובה. פרנסה טובה. כן, יש נשים שמאמנות משפחות שלמות, ופתאום ביום אחד רוצים כאילו לקחת להן את זה. אוקיי, טוב, כמובן שהנושא הזה מאוד שנוי במחלוקת. תודה רבה. שנוי, מאוד שנוי במחלוקת, אבל כמובן שלא אנחנו נתערב לך בפרנסתך, בעבודתך ובבחירתך האישית. תודה לך, גלי כהן. תודה רבה.